כשבן אדם עובד על עצמו, הוא נקרא בן אדם שלם. כשבן אדם מקבל במתנה, הוא נקרא בן אדם חסר. כשאתם עובדים על עצמכם היום, אתם קונים לעצמכם גם חיים בעולם הזה, וגם חיים בעולם הבא. כשאתם מחליטים ליפול לייאוש, מחליטים לא לעבוד על עצמכם, אתם באותו רגע יוצאים מהחיים האמיתיים ומחפשים את חיי השקר, את חיי העצלות. בורא העולם רוצה מאיתנו שבכוחות נפש שלנו, אבל בכל כוחות הנפש שלנו, נשתדל לעבוד אותו באמת וביראה. להרגיש שאנחנו כל הזמן מתמודדים. בשביל להצליח אנחנו צריכים להתאמץ. לפעמים אדם מרגיש לעצמו, הוא פגר מת, אני כבר זהו, אין לי ישועה, אין לי הצלחה. תאמין בעצמך, אתה יכול להיות משהו אחר, יכול להיות שיהיה לך בית של תורה, זה תלוי בך, אם תאמין בזה, תעשה את זה, תמצא את הכוחות שלך, אוי לאיפה תוכל להגיע. זו העבודה שלנו, לרצות ולרצות ולרצות, לרצות ולא להתייאש.